צבעים של חורף, כתבה ריקי זקן. יש צבעים המזכירים לי חורף. לבן מזכיר לי חורף, כי השלג הוא לבן, ואפשר עם מגלשיים לגלוש איתו עד מחרתיים. אפור מזכיר לי חורף, כי ענן הופך אפור, ורואים בשמיים את הכפור. כתום וצהוב רואים בחורף לרוב, הפרדס שמח ופרי אדר צומח. תפוז, לימון וקלמנטינה נכניס לביתנו פנימה. ומן העץ נושרים עלים רכים, הם כבר לא ירוקים, לא עוד חזקים. עלי שלכת בצבע חום, כתום וצהוב, עפים בקלילות בקצה הרחוב. יש צבעים המזכירים לי את החורף הטוב.